שלום. יש דרך היום מאוד מאוד פשוטה, ומאוד מאוד יחסית, היא גם זולה. בוא נקרא לזה ללקוחות ישראלים, עם כרטיס אשראי ישראלי ועם בנק ישראלי. אז פה אנחנו ממלאים את הפרטים. נעבור, זה האתר קוין מאמה כמובן. פה אנחנו ממלאים את הפרטים. מבקש בעצם שנלך לאימייל שלנו ונאשר את ההרשמה. אז אנחנו נעשה את זה כמובן, רק דקה. אז אישרתי את הכתובת שלי. אז אחרי שנכנסתי בעצם לאתר, אני צריך לעשות את ההרשמה. פה אני נותן את השם. שם ממצאים יש, שם משפחה, מן, גבר, אישה, תאריך לידה, ומספר טלפון. מספר הטלפון בישראל, חבר'ה, זה פלוס, אתם עושים בהתחלה, כמובן, סליחה, מה עשיתי? פלוס, 972, וזאת אומרת, אם זה המספר טלפון שלי, בלי 0. במקום לעשות 052, אז בלי 0, רק 52, ואז להמשיך את המספר. אוקיי, עד לפה? נניח. כאן הם שואלים בעצם את הכתובת שלנו. כמובן, למלא כתובת מלאה. עיר, זיפ קוד, זה בעצם מיקוד. זה כתוב בדרך כלל אצלכם במכתבים גם. והכתובת עצמה. רחוב העצמאות, רחוב בן גוריון. פה, אתם רושמים את ה-ID שיש לכם, אוקיי? אני ממליץ להשתמש יותר ברישיון נהיגה, לצלם את הרישיון נהיגה מקדימה ומאחורה. מהסיבה היחידה, רישיון נהיגה יש מעט מאוד פרטים עלינו, וברישיון נהיגה כתובים גם השם שלנו באנגלית, מה שאין עדיין בתעודת זהות. אולי התעודת זהות החכמות היום כן רשומים ככה או ככה, רישיון נהיגה זה יותר נוח. ככה או ככה, אם יש לכם תעודת זהות חכמה, תשתמשו בה. אם יש לכם רישיון נהיגה, תשתמשו. אני ממליץ רישיון נהיגה, יותר נוח. אז ישראל, מספר תעודת זהות, ופג תוקף של רישיון הנהיגה, או של התעודת זהות. אחרי שאתם ממלאים את כל זה, אתם עושים סייב. בקיצור, אחרי שסיימתם פה את כל הפרטים האישיים, אנחנו עוברים לשלב הראשון. אפשר לקנות ביטקוין עד 10,000 דולר, בכרטיס אשראי, בדולרים כמובן. אז אני ממליץ שוב פעם לעשות את זה, לצלם את הרישיון נהיגה, כי ברישיון נהיגה שלכם השמות כתובים באנגלית, וגם יש מעט מאוד פרטים עלינו בכל אופן. אז ככה, אז אתם מצלמים את את צד הקדמי של הרישיון נהיגה, ומצלמים את הצד האחורי. אז בואו נעבור רגע אצלי לפחות. כמו שאתם רואים פה, בהתחלה אני קניתי 0.2 ביטקוין, זה היה לפני כמה חודשים, ולאחר מכן קניתי 0.1 ביטקוין. כמו שאתם רואים, 0.2 בזמנו קניתי ב-950 דולר, ופה קניתי את זה ב-860 דולר. נעבור לקנייה עצמה. אוקיי? זה פה, בוא נקרא לזה התפריט שלכם, ופה זה הקנייה עצמה. אז הקנייה היא מאוד מאוד פשוטה. מפה אחרי שאישרו אתכם, היא מאוד מאוד פשוטה. מה שאתם בעצם עושים, עוברים פה לדולרים כמובן. בעצם, פה יש פה חבילות כאלה ואחרות, זה רק בשביל הנוחות. אפשר פשוט לקנות את זה מפה, אתם רואים? או לקנות את זה דרך ביטקוין. כאילו, או לקנות לפי הסכום של הביטקוין, או לפני דולרים. זאת אומרת, אם אני אשנה את זה כמובן, אז הערך של הביטקוין כמובן ישתנה. ונניח שאני רוצה לקנות עכשיו ב-500 דולר. לצורך העניין, עושה ביי ביטקוין. אחרי שאני עושה ביי ביטקוין, הוא מחשב כמובן את השער של אותו רגע, שבאותו רגע קניתי. אני כבר הכנסתי את הפרטים של הכרטיס אשראי שלי, כי כבר קניתי בעבר, אז לא צריך, אז אני בוחר בעצם את הכרטיס אשראי שבעצם כבר היה לי. מה שהם פה מבקשים בעצם, הם מבקשים את הכתובת של הארנק של הביטקוין שלכם. ארנק ביטקוין, אתם הולכים בארנק ביטקוין שלכם, כתובת של הארנק ביטקוין שלכם. הכתובת קבלה כמובן, כי לשם בעצם יועבר הכסף.
אחרי שאתם מעתיקים את הכתובת ביטקוין, לצורך העניין זה הכתובת ביטקוין שלי, אוקיי? אני מאשר את זה, ומעביר קדימה. אחרי שאני עושה את זה, מה שקורה, הם שולחים הודעה לדואר האלקטרוני שלי, ובדואר האלקטרוני אני צריך לאשר שאכן אני מעוניין לקנות $500, ב-$500 את הביטקוין, לכתובת ההיא. אני עושה אישור, ולאחר כמה דקות, לצורך העניין, זה עובר לארנק שלי. תודה רבה שצפיתם, תהנו.